לכולם, שמי בטי ריטבו, אני מנהלת תחום מודים ומשפחה באגף תוכניות סיוע ומניעה ובשפי, ואנחנו נדבר היום על הקשר בין ההורים וצוותי החינוך בתקופה שאנחנו חיים. אז ממה נתחיל? החלק הראשון, ההורות והמשפחה במציאות של חירום מתמשך. לאחר מכן, אני אתייחס לתפיסת השותפות והקשר בין ההורים והצוות החינוכי בתקופה הזאת, ואני אסיים עם הצעה לדרכי עבודה ודוגמאות לכיווני עבודה בשעה הקרובה. אבל בואו נתחיל ונתכנס כל אחד בעצמנו, מי שהורה, מי שהוא הורה ומי מכם שלא הורה, יכול או יכולה לחשוב על המשפחה שלכם, על הורים ומשפחות שאתם מכירים, ותחשבו על התקופה שאתם עברתם במרץ האחרון. איזו מילה מגדירה את החוויה הזאת? האם משהו בהורות שלכם השתנה? באילו אתגרים חדשים אתם עמדתם? מהם הרגשות? מהם התחושות? מהם המחשבות? אני מזמינה אתכם להיות עם המחשבות האלה וללוות את המחשבות בהמשך ההקשבה להרצאה. למעשה, קמנו בבוקר, בוקר אחד קמנו למציאות חדשה, מציאות שלא הייתה מוכרת לנו. זה מציאות שהתאפיינה ומתאפיינת באי ודאות. המצב מעורר חרדות רבות, חרדה מאובדן של מצב שהכרנו לפני הקורונה, חרדה על העתיד הקרוב, על העתיד הרחוק, דאגה וחרדה ליקרים לנו, להורים שלנו, לילדינו, לעצמנו. ויחד עם זאת, אנחנו רואים הדינמיקה המשפחתית שהיו משפחות שאם בעבר ההוויה הייתה במעין מעברים מאוד מהירים בין הפנים לחוץ והחוץ לפנים, בין הבית החוצה, החוצה פנימה, הרבה מאוד דואינג, הסגר אפשר להם להתכנס פנימה, להתכנס ללמוד אחר, להוויה אחרת של בינג, לגלות את משהו גם במערכת היחסים בין ההורים והילדים התגלה וזה עבר להוויה אחרת. אלה משפחות שכאשר יצאנו מהסגר בגל הראשון, הצטערו על שיצאו מתקופה מאוד מאוד טובה. ולצד זאת, אנחנו יודעים ואנחנו פוגשים הרבה מאוד משפחות שהמצב הזה נחווה כמצב מאוד מאיים, מצב שעם חרדות קיומיות מאוד מאוד גדולות, גם בתקשורת בין הורים לבין הילדים, גם דאגות ומצוקות כלכליות, חברתיות, ולמעשה אנחנו רואים כאן שאצל חלק מהמשפחות זה יכול להיות כבר כיוון לשיפור, ולחלק בהחלט משבר מאוד גדול. עם החזרה לשגרה, עם החזרה לבית הספר, גם אחרי הגל הראשון וגם היום, אנחנו פגשנו ונפגוש ילדים ומתבגרים שיותר קל להם ודווקא סמכו לחזור למסגרת החינוכית. הם תופסים את המסגרת החינוכית כמסגרת מטיבה. ולעומת זאת, ילדים ומתבגרים שקשה להם, ודווקא כשהיו בבית, הם הרגישו שהמצב הזה איטיב עמם, וחזרה למסגרת החינוכית מאיימת עליהם. אלה ילדים ומתבגרים עם קשיים לימודיים, עם קשיים חברתיים, וכמובן, אנחנו פגשנו ואנחנו נפגוש ילדים ומשפחות בסיכון, שהם חוו תקופה מאוד מאוד קשה. גם משפחות שבעבר לא היו משפחות במצוקה,
ואני מתייחסת לכל מיני סוגים של מצוקה. אני אתייחס עכשיו למחקר שנערך על ידי ארגון מעוז. הם עשו רעיונות עומק ל-22 הורים וסקר, שאלון סקר ל-819 יועצות. הם איתרו מהם האתגרים ההוריים שעומדים בפנינו בתקופת החירום. אז קודם כל השגרה, איך מתנהלים בשגרה, איך, מה קורה בשעות הפנאי, בתוך הבית, בתקשורת המקוונת. אתגר נוסף זה דאגה לקשרים החברתיים. האם הקשרים החברתיים של ילדיי ימשיכו להתקיים? איך מנהלים את זה? ההורה הפך להיות מורה. והיה פה, נוצר פה טשטוש גבולות וחלוקת אחריות. אנחנו, בלי להתכוון, היה פה מעין חינוך ביתי. ההורה ראה איך המורה מלמד, וגם הביאה ביקורת, לפעמים ביקורת חיובית. הוא גילה שהמלאכת החינוך והוראה היא לא פשוטה כל כך, שנדרשת מקצועיות, וראה איך המורה מתקשר עם תלמידיו. ומהצד השני, היו הורים שהיו מאוד לא מרוצים מצורת מהתקשורת של המורה עם התלמידים, מצורת הלמידה. זה למעשה איים על המורים, ומורים רבים הרגישו חשופים, ומהצד השני, הורים הרגישו גם חשופים, כי למעשה אנחנו ערכנו ביקור בית במרכאות בלי להתכוון. אנחנו למעשה ביקרנו בסלון הביתי. אתגר נוסף זה הדאגה לילדים עם צרכים מיוחדים. איך אני מסבירה להם, איך אני מתנהלת איתם. כל הסוגיה של המעברים, איך זה נעשה, הפרידה מהילדים בכניסה לגן, בכניסה לבית הספר, המעברים עם החזרה ללמידה משולבת בין כמה ימים בבית, כמה ימים בבית הספר, במסגרת החינוכית, בהחלט זה מאתגר ומאתגר את כולנו. כמובן, הדאגות הכלכליות, הדאגות הקיומיות למשפחה, ונוצר פה גם משהו שהאחריות האישית ללמידה, האחריות ללמידה קיבל גם פן נוסף, והדינמיקה פה השתנתה. הילד והמתבגר נדרש מהם יכולת ארגון ולשבת מול המסך וללמוד, וההורה פה לשותף מלא וליווי ובעזרה. לכל האתגרים האלה אנחנו כמובן שאנחנו נראה שהרבה מאוד הורים יצטרכו עזרה, וחלק מההמלצות על המחקר, אני רק אגיד חלק, קודם כל המחקר ממליץ על סיכרון מרבי של הלמידה מרחוק. בצורה כזאת שתפחית את המתחים. ההנגשת החומרים בצורה ברורה, בצורה מתוכננת, גם לא בצורה, לא שלא תעמיס, ובניית מנגנון משמעותי של שותפות בין ההורים לצוותי החינוך, לטובת הניהול של המשבר. אנחנו פגשנו ונפגוש הורים שהזדקקו לעזרה, הורים שאנחנו נוכל להציע את העזרה שלנו, שנוכל באמת בצורות שונות, נוכל להציע עם בצורה של שיחה אישית, בצורה של הרצאה, בצורה של שיחה, גם אם זה פרטני, גם אם זה קבוצתי. מה שחשוב זה להקשיב, לא לבוא מעמדה מתנסית,
להיות פתוח, לחשוב פתוח, להיות גמיש, ובהחלט להתייעץ. המציאות הביאה גם לפתחנו, כפי שראינו עד עכשיו, שינויים רבים. אחד השינויים שאנחנו רואים זה מתוך סקר, מתוך מחקר, שהוא מחקר ראשוני, יהיה לזה מחקר המשך, שנערך על ידי מרכז מהות במכללת לוינסקי. הם רצו לבדוק בשלושה שבועות הראשונים של הלמידה מרחוק, והם רצו לבדוק האם חל שינוי בתפיסת ההורים והתלמידים את המעמד של המורה. הם העבירו שאלון ל-502 מבוגרים ו-208 תלמידי תיכון. גם שאלון וגם רעיונות עומק. מתוך הממצאים נמצא ש-37% מהמבוגרים ובקרב 46% מהתלמידים מדווחים על שינוי בתפיסה שלהם את המעמד של המורה. כאשר השינוי לכיוון החיובי היה גבוה פי 1.5 לעומת השינוי השלילי. ואני אצטט מתוך המחקר, מתוך הסקר, הדוח, הם אומרים, ממצא זה נותן תוקף למסקנה העולה מן הסקר, בדבר היותם של המורים נכס שלא ניתן לוותר עליו, גם בעידן הדיגיטלי, נוכח הביקורת הבלתי פוסקת של המורים בישראל. אז כפי שרמזתי, אנחנו למעשה רואים שיש צורך בפתיחה מחודשת של החוזה. המשולש מורה, הורה, תלמיד, היה שינוי וקיבל תפנית חדשה, ומשהו בדינמיקה השתנה. זה שאין כניסה להורים לבית הספר, למעשה אני יכולה לחשוב, ואני יודעת מתוך עדויות שאני שומעת, שיש הורים שחוששים שהילד שלהם, כשהילד שלהם הולך למסגרת החינוכית, הם מפחדים שהוא יחלה שם, הם לא סומכים, הם פוחדים שבית הספר, שהצוות החינוכי לא ישמור עליהם, באיזו מידה הם בהחלט הולכים לפי התו הסגול ושומרים על הכללים. יש פה, חשש באיזו מידה הילד שלי מוגן, יש פה חשש קיומי, ובעבר לזה הכניסה, שאין כניסה להורים לבית הספר ולגן, זה מעורר הרבה מאוד קשיים, ואנחנו שומעים את זה באמצעי התקשורת, למשל. כפי שאמרתי, ההורים נחשפים לעבודת המורה, והמורים נחשפים למרחב הביתי. יש פה צורך בהגדרת תפקידים, בהגדרה מחודשת של התפקידים, הגדרה מחודשת של ערוצי התקשורת, של העברת המידע. למעשה, סוגיית האמון היא סוגיה קריטית כאן, ומקבלת כאן משנה תוקף. ואמון, חשוב שאנחנו נזכור שהוא לא נבנה בבת אחת, הוא תוצר של תהליך, שנבנה נדבך על נדבך. מה העוגן שלנו? העוגן שלנו זה התפיסה, לדעת שההורים אינם הדמויות המשמעותיות ביותר בחייו של הילד, ולקשר בין הורים וצוותי חינוך, השלכות, הקשר חיובי בין הורים וצוותי חינוך, השלכות לרווחתם של תלמידים, למוטיבציה, למניעת מצבי סיכון, להישגים, ללמידה שלהם, לקשר הזה השלכות לאקלים הבית ספרי, ובהחלט גם למבוגרים המשמעותיים, השלכות על המסוגלות המקצועית של אנשי החינוך ועל המסוגלות ההורית. ואנחנו יודעים שמדובר בקשר מורכב. ולכן, גם כאשר אנחנו מתקלים
בחסמים, בקשיים, בקרב הורים, בקרבנו כאנשי חינוך. חשוב שנזכור שקשר זה הוא חיוני, הוא חיוני בכלל, בייחוד בימים אלה, והוא חיוני ומטיב עם כולנו, וחשוב מאוד שלא נוותר. איך עושים את זה? מהם העקרונות לקידום השותפות הזאת? השותפות הזאת היא למעשה צריכה להיות יוזמה של הנהלת בית הספר והצוות. כאשר היוזמה הזאת לוקחת בחשבון את שיקולי הדעת של המקצועיים והפדגוגיים של הצוות, ואת ההכרה בחשיבות של הנוכחות של ההורים בעשייה החינוכית. אנחנו מדברים על יוזמה פעילה, אנחנו מדברים על שותפות שצריכה להיות מתוכננת ושיטתית, ולא מתנהלת כיד המקרה. שותפות שתיראה בפרקטיקות ובסדירויות ברורות, מתוך עמדה של אמון, של כבוד הדדי, של מחויבות, תוך הכרה בערך המוסף והייחודי של ההורים, והערך המוסף והייחודי של צוותי המורים. התהליך הזה צריך לכלול הכשרה, תאום ציפיות, הדרת תפקידים, תאום לוז, ליווי ותחזוקה ותמיכה בצוות, הערכת תהליך, זה צריך להיות תהליך שותפות שהיא בהחלט שותפות מוחזקת. מה שאנחנו רואים לפנינו זה המילה הסינית למשבר. המילה הסינית למשבר מורכבת משני חלקים. החלק הראשון, החלק השמאלי, מסמל סכנה. החלק הימני מייצג הזדמנות. הסינים היטיבו לבטא בסמל מה זה, שלמעשה כל משבר תומן בחובו הזדמנות. וכעת אני מזמינה אתכם להיכנס לנעליים של אנשי חינוך, שהנעליים המקצועיות שלכם. מי שרוצה להיעזר בכלי כתיבה מוזמן, מי שלא, בסדר גם, ולחשוב מה ההזדמנויות שהמצב הזה תומן בחובו, שהוא מזמן. איך ייראה הקשר עם ההורים במציאות העכשווית? מה נוצר עכשיו שלא היה קודם? אלה פעולות נדרשות כעת ברמה הפרטנית וברמה המערכתית. אני מזמינה אתכם, תהיו עם המחשבות האלה ותמשיכו ללוות אותי בהמשך. אני אציג לכם כעת דרך לניהול השותפות, ואני אסיים עם דוגמאות וכלים שלמעשה מסכם ומבטא את מה שאמרתי במהלך ההרצאה. השותפות החינוכית היא למעשה תנועה על הרצף. כל פעולה לקידום השותפות, כל פעולה עם הורים, אני יכולה למקם אותה ברמה, באחת הרמות מרצף השותפות. אנחנו אני אציג לכם את רצף השותפות באמצעות דוגמאות, שדוגמאות עכשוויות מהתקופה שאנחנו חיים. מה שחשוב זה שנזכור שהכוונה היא לפעולות גם ברמה הפרטנית עם הורים וגם ברמה המערכתית. אז אנחנו נתחיל ברמה של הידוע. לדוגמה, איזה מסרים אני ארצה להעביר להורים. איך אני, האם זה נכון שהמסר יהיה כתוב? האם זה נכון שיהיה בעל פה? האם באו בוואטסאפ הקבוצתי? האם התוכן שאני רוצה להעביר הוא מתאים לכל קהילת בית הספר או רק למספר שכבות? האם לפני שאני לוחצת על אנטר, לא כדאי שאני אתייעץ
עם עוד איש צוות, מה נכון שאני אביא? האם אני לא מאמיסה יותר מדי במלל, האם ביותר מדי עדכונים, וכמובן בחזרה איזה מידע אני אקבל מההורים, ואיך אני אציג להם את זה. רמה אחרת היא הרמה של הובלה והשתתפות, לדוגמה, איך הזמנת ההורים לשיחה, להרצאה, לסדנה, גם ברמה הפרטנית, אם זה לשיחה, גם ברמה הקבוצתית. רמה אחרת זה רמה של היוועצות, לדוגמה, היוועצות עם הורים באשר לדאגה לילד שלהם, כי משהו בחזרה ובמעברים בין הבית לבית הספר לא הסתדר, ולחשוב ולהתייעץ יחד איתם. הרמה הנוספת היא הרמה של שיתופי פעולה. למעשה חלק מהדוגמאות, מהפעולות שאני הצגתי לכם קודם, למעשה מהווים, יכולים להיות גם ברמה של שיתופי פעולה. כאשר בשיתוף פעולה נדרש כאן תאום ציפיות, חלוקת אחריות, חלוקת תפקידים, בקרה, בניית לוז וניהול של שיח שהוא שיח שוטף. למעשה, חשוב שאנחנו נפעיל שיקול דעת ובבחירת הפעולה והרמה. יכול להיות שעם הורים מסוימים יהיה נכון שנהיה ברמה של היוועצות, ועם הורים אחרים ברמה של ידוע, או גם לפי הנושאים שאנחנו רוצים להתייחס. מה שחשוב גם לזכור, שהתנועה הזאת היא דו-כיוונית. אני יכולה לנוע מידוע להובלה והשתתפות, ובמקרים, ולהיוועצות, ובמקרים מסוימים שאני רואה שפעולה מסוימת לא מתנהלת נכון, שיש שם חסמים, שעולים שם הרבה מאוד קשיים, אפשר לשקול ללכת לרמה שהיא יותר פשוטה. למשל, מהובלה והשתתפות לידוע. אז שוב, מה שחשוב זה להפעיל פה שיקול דעת, ושהעבודה הזאת תהיה מתוך מודעות ומתוך תכנון, ולא בצורה מזדמנת ובאימפרוביזציה. אני אסכם כאן בהצעה לדוגמאות וכלים שאפשר, יכולים, אנחנו יכולים לייזר בהם על מנת ליצור קשר, לקדם את השותפות, למען, קודם כל למען הילדים ובני הנוער. וגם, ובהחלט, כפי שאמרתי, לקידום מערכת היחסים בינינו לבין ההורים. עכשיו, מה שחשוב לי לומר, שאני לא זוכרת אם אמרתי את זה קודם, שגם כאשר העבודה שלנו היא טובה, והקשר של ההורים הוא טוב, והעבודה שלנו היא בהחלט לפי עקרונות שאמרתי, עבודה מתוכננת, ועם סדירויות, ואנחנו עושים רבות למען הנושא במסגרת החינוכית, יכול מאוד להיות שיהיו קונפליקטים ומשברים, אבל היכולת שאני אוכל להתמודד היא הרבה יותר גבוהה, כי יש לי כבר תשתית ארגונית ותשתית של דיאלוג. אז כלי אחד, כפי שאמרתי קודם, זה העברת המידע, כאשר המידע צריך להיות שוטף, ברור ותמציתי. ולא להציב, אנחנו לאחרונה מוצפים מאוד ממידע מכל הכיוונים, משהו ברור שלא מעלה את החרדה של ההורים, את הבלבול, והרבה פעמים רגשות של כעס. הקמת צוות עבודה בשיתוף הנהגת ההורים. צוות עבודה על מנת שיחד נוכל להתייחס לכל מיני סוגיות שעולות מהמצב החדש הזה שנוצר. הצעה אחרת זה העברת שאלון להורים על הלמידה מרחוק. לבדוק מה דעתם. אספת הורים מקוונת,
מי שמכם לא מכיר, אתם מוזמנים דרך פורטל של עובדי הוראה, לראות את המתווה לאספת הורים מקוונת שפיתחנו בתחום הורים ומשפחה, זה גם מופיע באתר של שפי. אתם גם מוזמנים לפנות אלינו, כמובן, להתייעצות, למה שתצטרכו. דוגמה שאני חושבת שהיא מאוד מאוד תורמת, זה שיתופי פעולה עם הקהילה. החיבור בין ההורים למורים ולתלמידים למען הקהילה. אנחנו יודעים שכשאני יחד עם עוד פרטנר עושים משהו לטובת מטרה משותפת, זה מחבר. יש גם מסר ערכי של למען הילדים ולמען הקהילה, ויש פה התייחסות לקהילת ההורים כהון אנושי והון מאוד מאוד חשוב וחיוני בחברה שלנו. התייחסות לצרכי ההורות והנגשת כלים וידע להורים. אנחנו במהלך השנה נוציא עוד ועוד כלים, חלק בהרצאות מקוונות, חלק בברושורים. אתם מוזמנים גם להיכנס לאתר של שפי, וגם בפורטל, דרך פורטל הורים אפשר להיכנס ולמצוא שם כתבות רבות שמיועדות להורים. עבודה עם הנהגת ההורים, ואני יודעת שזה לא תמיד פשוט. יחד עם זאת, זה חיוני, וכשיש קשר דיאלוג פתוח, דיאלוג שלא חייבים להסכים על כל דבר. אבל הדלת היא פתוחה, זה מחבר וזה מטיב עם כולם, בוודאי בימינו אנו. והיוועצות עם ההורים בכל מיני נושאים. אנחנו היום שומעים הרבה מאוד שארגונים שונים, בתוכה גם משרד החינוך, נוהגים לייזר בדרך של שיתוף ציבור. שיתוף ציבור יכול לתת לנו הרבה מאוד מידע, ופה גם התייחסות גם להנהגת ההורים באופן ספציפי, וגם לכלל ההורים, כי אתם יודעים, בקהילת ההורים יש דעות שונות, קבוצות שונות, וחשוב שאנחנו נשמע את כולם. אז אנחנו הגענו לסיום, ואני ניסיתי להעביר לכם מקצת מהתפיסה ומהעקרונות לניהול השותפות בזמן הזה המורכב שאנחנו חיים. ואני רוצה לסיים עם משפט מהנרי פורד, התכנסות יחד היא התחלה, הישארות יחד היא התקדמות, עבודה יחד היא הצלחה. אני מאחלת לכם הרבה בריאות קודם כל, ותודה רבה על ההקשבה.